É uma ponte que transmite muita segurança, é muito bonita. Mesmo as pessoas que estiverem com medo de vir, podem vir à vontade, porque é sem dúvida é único. É efetivamente algo único, marcante, é única no mundo. Aliás, é uma obra de engenharia exemplar, 100% nacional. אנשים פשוט מצטופפים אחד אל השני, וכבר אז, בשעה 8:30 בערב, נראינו תמונות מאוד קשות. וכאן כל התחומים בבתי החולים, בכל שלושת בתי החולים, זיו ופוריה וכללית בנהריה וגם בבית חולים רמב"ם, כך שעשינו דרכנו לכאן, רואים לברכינו ובאמבולנסים שעוברים גם למקומות מאוד מאוד מרוחקים, גם מצבים מבחינת 669, הרבה מתפתחים מכאן, לאט לאט מפנים את כולם אל בתי החולים. מכאן הם יצאו לבתי הלוויות השונים. מדובר באסון במקום שבו לא מאפשרים לנו כרגע לשדר, מכיוון ש...